ליהודה שבעצם התחיל את כל הפרויקט הזה משנה שעברה, את הפרויקט התנדבות שמגיעים אלינו חבר'ה מאורט, התעשייה האווירית. חבר'ה, אתם אדירים. אתם לא יודעים כמה התשומת לב הזאת, ההגעה הזאת, כמה היא עושה לנו טוב. ואני אומרת לנו, כי אני אחת מכולם פה, אנחנו ממש נהנים כל פעם מחדש על הרצון הזה, על היכולת להכיל אנשים שקצת אחרים, ברמה גבוהה, אנשים מקסמים. יש פה באמת חבר'ה שכל כך צמאים להכיר אנשים חדשים, וכל פעם התשומת לב הזאת שאתם מגיעים, זה עושה המון. אז קודם כל, תודה רבה רבה. שיהיה לכם חג שמח, מעריכים את זה מאוד. תמשיכו לעשות טוב כל החיים, אם זה במסגרת הזאת, אם זה בעוד מסגרות אחרות. ככל שתיתנו אור, תקבלו פי כמה יותר אור. כמו שאומרים שבנרות חנוכה, הנר לא חסר, האור לא חסר. נר אחד יכול להדליק אלפי נרות, וזה לא פוגע בנר. אז ככה אותו דבר, שתמיד רק תיתנו, וזה לא יחסיר מכם, אלא רק יוסיף לכם. תודה, ושיהיה חג שמח לכולם. אני באמת רוצה להודות על שיתוף הפעולה, להודות ללידור שעשה את המאמצים, את המורה יפעת שנסע במיוחד להביא אותו. אז שוב, אנחנו מנסים לתרום, אבל יותר ממה שאנחנו תורמים, אנחנו נתרמים. שיהיה לכולם חג אורים, חג חנוכה שמח.